כבוד יושב ראש, כבוד דוקטור מורי אמר הנכבד, תלמיד חכם מופלג, מוריי ורבותיי, קטונתי מלבוא ולחלק שבחים לאדם גדול מחבר החיבור שבפנינו. אינני יודע מדוע כיבדני אביעד לבוא ולשאת דברים הערב. הוא חושב כנראה בגלל שאני עומד בראש המחלקה למשפט עברי, אז מתאים שהוא יזמין אותי, אבל אולי הוא גם שמע שאני נולדתי וגדלתי בעיר בצרפת, בסטרסבורג, והיכרותי הראשונה עם מורי אמר, בעצם זאת לא היכרות ישירה, אלא זה דרך אחי, דוקטור מר ויגודה, שעשה לי את הכבוד להיות כאן הערב, ועושה את הכבוד לידידו מורי אמר. הם ישבו ביחד על ספסלי הלימודים בפקולטה לרפואה בסטרסבורג, ולמדו לימודי רפואה ביחד, וכבר אז אמר לי אחי, תדע לך שהאיש הזה, הוא הצביע עליך, הוא אדם גדול, הוא תלמיד חכם עצום, היית יותר צעיר, אבל היית כבר תלמיד חכם גדול. ואני רוצה לומר, לפני שאני אדבר קצת על הספר ועל מקצת מן התקנות של הספר, אני רוצה לומר שנודע לי תוך כדי העיסוק בספר, התגלגל בעצם לידיעתי שאתה נין ונכד, מורי תתקן אותי, אתה נין של נין או נכד של נכד של הרב שמואל אמר, שהיה רב במקנס במאה ה-19, הוא נפטר ב-1889 כרבה של מקנס, והיו ביניכם ככל הנראה כמה דברים משותפים. הוא עלה על כס הרבנות במקנס בעל כורחו, הוא לא רצה להתמנות רב, אלא הכריחו אותו לקבל אל עצמו את עול הרבנות, והוא הסכים לעשות את זה רק בתנאי שלא יתפרנס מן הרבנות, עד כמה שהבנתי, ואתה מסרב להתפרנס מן הספרים שאתה מפרסם ומזכה בו את הרבים. רק היום, הוא אשר אמרתי כבר זקניך הרב שמואל אמר בשעתו, פרנס את עניי העיר במקנס ועסק בצורכי ציבור וגם בתורה, ואם כן התורה חוזרת אל אכסניה שלה. רק היום במסגרת עיסוקי באיזה מחקר שאני עוסק בו, יצא לי לעסוק באחת מתשובותיו של הדבר שמואל, הרב שמואל אמר בנושא שהיה בו פולמוס בין רבני מרוקו סביב שאלה משפטית מובהקת של תוקפו של חוזה, או היכולת של מתקשר בחוזה, או ליתר דיוק של קונה סחורה לחזור בו מן הקנייה, משום שהיה מדובר בקנייה של סחורה, של טבק, ו מיד אחרי הקנייה הזאת של הטבק, המלך באותם הימים ביטל את הזיכיונות לעסוק במסחר של הטבק ועוד סמים אחרים, וציווה גם להשמיד את כל הסחורה, והקונה רק זה עתה קנה, ועכשיו הוא רק הספיק לקחת קצת מן הסחורה, והנה ביטלו בעצם את כל התוחלת של העסקה הזאת. האם ניתן או לא ניתן לבטל עסקת מחר בנסיבות שכאלה? האם אומרים במצב הזה אומדנה
שהוא לא התכוון לעסקה במצב הזה או לא, והרב שמואל אמר, דוגל בעמדה שאפשר ויש עילה לבטל במצב הזה את העסקה, ואילו בר פלוקטה שלו, גם כן אחד מחשובי רבני מרוקו, צאצא למלאך רפאל, הרב יעקב ברדוגו, בספרו שו"ת עדות ביעקב, מתפלמס איתו, והם מחליפים בצורה מכובדת, אבל כל אחד בלהט, כל אחד מגן על עמדתו, וזה פשוט נפלא לראות את התסיסה האינטלקטואלית והדיונים המשפטיים המעמיקים שניתן ללמוד מתורתם של חכמי מרוקו. ובכן, צריך לומר שהספר בפנינו, שבפנינו, הוא יצירת מופת. כפי שכבר אמר היושב ראש, זה לא רק שדוקטור אמר ליקט את התקנות של חכמי פס. זה הרבה יותר מכך. אני ספרתי שלפחות ב-13 מן התקנות שאתה מפרסם בספר, יש בספר 102 תקנות שמתפרסות על פני תקופה ארוכה של למעלה מ-450 שנה. הסיפור של התקנות בפס מתחיל, כפי שדוקטור מורי אמר מלמד אותנו במבוא לספרו, מתחיל עם גירוש ספרד. חכמי פס הראשונים הם נקראים מגורשי קסטיליה, וכאשר הם מגיעים לפס, מחכה להם חוץ מאשר התלאות של הגירוש והטראומה הנוראה של הגירוש, מצפה להם, ומגיעים לאזור פס, לא ברור לי האם מדובר ב-30,000 יהודים, 50,000 יהודים, אבל על כל פנים די מהר הצרות לא פוסקות, ויש מגפה ודבר והמון מתים, ויש בעיות חריפות ביותר של משפחות שחלקם נשארו בספרד והתנצרו, ונשים שנשארו אלמנות חיות, וכל זה דורש תיקון, וכל זה מעמיד אותנו בסיטואציה, ואתה מתאר את זה בצורה מאוד מאוד ברורה ומדויקת, כיצד הקהילה הזאת שרק זה עתה מגיעה מגירוש ספרד, אז כבר בשנת ריש נון דלת מתאספים חכמי קסטיליה, חכמי אלה שיהיו חכמי פס, והם מתקנים תקנות, והתקנות הראשונות הן משנת ריש נון דלת. והייתי רוצה לדבר בדקות הספורות שעומדות לרשותי, לדבר בעיקר על שתי תקנות שבספר, על הראשונה ועל האחרונה. אז בואו נדבר על הראשונה. התקנה הראשונה היא תקנה מופלאה, משום שהיא בין השאר באה להסדיר את כל מה שנוגע לנושא המשפחה והירושה. ובעיקר אחד מן הדברים המופלאים שאפשר למצוא בתקנות האלה, זאת התקנה הראשונה ממש, זאת תקנה שקובעת התמודדות עם תופעה שככל הנראה הייתה אז, מתוך הבלבול ומתוך המצוקות ומתוך החוסר ארגון וסדר, היו אנשים שנישאו, שנתנו קידושים לנשים בלי שום פיקוח, ואחר כך היו בעיות של הגינות, עזבו אותם וכן הלאה, ונתקנה תקנה בפס שאסור לקדש אישה אלא בנוכחות עשרה מישראל, ובאישור של הרב, ומי שעובר על התקנה הזאת הרי שקידושיו מופקעים, מופקעים מכוח הכלל של כל דמקדש עדת הדרבנן מקדש והפקעינו רבנן לקידושי מיני, והקידושים פשוט מופקעים. הדבר הזה לא היה חידושם של חכמי פס,
כי כבר שמענו בדורות קדומים יותר שכך נהגו בקהילות ישראל, עוד בתקופת הריף והראש. אבל חכמים מאוחרים יותר, כמו הריבש בעיקר, כבר העלו פקפוקים וביקשו לומר שאין להפקיע את הקידושין האלה, אמר הריבש, רק בהסכמת כל חכמי הגלילות, כל חכמי האזור, כדי למנוע תקלות. אבל על כל פנים, חכמי פס עזרו אומץ וקבעו את התקנה הזאת. מעניין מאוד, ואתה מציין את זה בהערות השוליים. התחלתי לומר, הספר הזה לא רק מוסף את התקנות, הוא גם נותן להם במבוא שחיברת וצירפת לזה גם מבוא של רב חיים בן טוב, שגם עליו השלום, שגם הוא עסק בזה, ואתה מציין אותו ומשבח אותו ומודה לו. על כל פנים, אתה נותן את הרקע, אבל לא רק לכלל התקנות, אלא ברבות מן התקנות יש ממש מאמרים שלמים שמקדימות את התקנה, כדי שנוכל להבין את היסודות ההלכתיים של כל אחת מהן. ובין השאר, אתה מציין שכמאה שנה אחרי שנתקנה תקנת ריש נ"ד, 1494, אנחנו שנתיים אחרי הגירוש, ואז תקנו את התקנה שסיפרתי עליה, מאה שנה, כמאה שנה לאחר מכן, בשנת שין נון בית 1592, נתקנת תקנה, הבאת אותה בספר כתקנה ת', ושם חכמי פס שינו מן התקנה הקדומה. זה לא היה כל כך פשוט, היו מחכמי פס שהתנגדו ולא רצו לחתום על השינוי הזה, אבל רב שמואל בן דנן, ככל הנראה, הייתה הרוח החיה מאחורי התיקון הזה, וקבעו קביעה שאומרת ככה, שמי שיעבור על התקנה שלפיה אי אפשר לקדש אישה אלא בנוכחות מניין ובאישורו של הרב המוסמך לכך, אז הקידושין שלו לא יופקעו, אבל הוא יהיה חייב לתת גט לאשתו, כי הוא עבר על התקנה. הוא קודם כל יהיה חייב כנס, והוא יהיה חייב לגרש את אשתו מיד. והוא ישב בבית סוהר כל עוד הוא לא מגרש אותה. והעניין הזה הוא מעורר שאלות, לכאורה שאלות של, רק שנייה, מה עושים פה עם העניין של גט מעושה, וכן הלאה וכן הלאה. אני לא רוצה להיכנס לפרטים ההלכתיים, זה לא המקום. אבל דבר אחד למדתי, בין השאר, מתוך העיון בספר, זה שאפשר מצד אחד לתאר את השינוי הזה כשינוי שנובע מכך שטוב, אנחנו חכמים מאוחרים יותר לא מרגישים מספיק מוסמכים כדי לקבוע הפקעת קידושין. כלומר, זה מלמד על איזושהי הרגשת נחיתות. כך באמת, עד כמה שאני זוכר, פרופסור אילון, כאשר הוא עוסק בנושא הזה ובהיסטוריה של הפקעת הקידושין, מתאר את זאת כך. מה שלמדתי ממך, ובעצם אתה מפנה גם לאחרים, זה שמצד אחד אפשר לראות את כך, אבל מצד שני, מה שמבדיל בין התקנה של שנת ריש נון ד' לשנת שין נון ב', זה בשנת ריש נון ד' אנחנו עומדים בקהילה שהיא בראשית דרכה, היא מאוד שברירית, היא בקושי עוד התייסדה, היא צריכה להתמודד עם תופעות חברתיות שאין עוד כוח לארגון הקהילה לבצר את מעמדו ולאכוף על התקנות שלו, ולכן הפקעת הקידושין היא
בעצם ביטוי לכך שאין לקהילה עוד מספיק כוח מאורגן. 100 שנה לאחר מכן הקהילה כבר הרבה יותר חזקה, הרבה יותר מאורגנת. הפקעת קידושין הוא לא דבר של מה בכך. וכאשר החכמים מרגישים שיש להם כוח מאורגן שיכול לאכוף, הם עושים זאת, והם עושים זאת על דרך של קביעת הגט על מי שמסרב לגרש, ואז צריך לתקן תקנה נוספת. אבל מה קורה אם מי שקידש את האישה זה כהן, ואם נכריח אותו לגרש את אשתו, אחרים יכולים אחר כך לקדש אותה כדין כמו שצריך, אבל אם הוא כהן הוא לא יכול. והנה מתקנים תקנה שבא לתקן את הבעיה הזאת. אנחנו רואים עד כמה החכמים עירים ולוקחים בחשבון את מצד אחד הצורך בארגון הקהילה, ומצד שני לבצר את המעמד של הקידושין. זמני מאוד קצר, ואמרתי שאני אדבר על עוד תקנה, הייתי רוצה לדבר על עוד הרבה תקנות, אז אני אסיים בתקנה האחרונה. התקנה האחרונה היא תקנת ייסוד חברת מאירת עיניים. מה זה? ב-1909, אם אני לא טועה, מותקנת התקנה הזאת על ידי חכמי פס של ראשית המאה ה-20. תקנת ייסוד חברת מאירת עיניים היא תקנה שמבקשת לייסד ארגון שידאג לתאורה ברחובות של הרובע היהודי, כדי שאנשים יוכלו להתהלך בו בבטחה, כדי למנוע נזקים, כדי למנוע תאונות, כדי למנוע פשעים, גזלות וכיוצא באלה. אז הנה אנחנו רואים כיצד החכמים לוקחים על עצמם לא רק את סידור ענייני ההלכה, אלא פשוט סידור ענייני החברה. תרשו לי לסיים את דבריי בפרפרזה מתוך ספר שלמדתי על קיומו, מתוך הדברים שאתה מפנה אליהם, מתוך ספר שנקרא פרפראות לחוכמה. ואני חושב שבשינויים המחויבים הדברים מתאימים למפעל שלך, שאתה באת להאיר באמת, כמו שחכמי אפס בתקנה האחרונה שאתה מביא מאירים את הרחובות, אז אתה מאיר את עולם התורה ומאיר ומחדש ונותן לנו הזדמנות ליהנות מתורה מופלאה של חכמי מרוקו. ואני קורא בשינויים המחויבים, זאת להודיע כי אחרי אשר עמדה זכות הרבנים האב ובנו הנזכרים להוציא לאור מעשה ידיהם, צלצלו באוזנינו נובלות חוכמה, ילדי אשתנותיהם של הרבנים הנזכרים בזולתם תרשישים ורעילים, אשר היו גנוזים בספרים, נחבאים אל הכלים, ולא שזפתם עין רואה, הן אינה פנינים יקרים, מאירים כספירים, הלא הם כתובים מזה ימים כבירים על גיליוני הספרים, כל ספר מסביביו כיין המשומר בענביו, רוח קנאה לבשתם, להוציאם ממסגר גניזתם, בכדי למוץ את לשדם וליהנות בהם בני אדם. תודה, תודה.